line. פה את רוסה? גברת, היא מחכה פה לאח שלי. איזה גברת? זה אני, אח שלך, אייל. מה את עושה פה? שכחת איזה יום היום? באיזה מובן? במובן הקלנדרי. מה התאריך? 29 נובמבר. ומה קורה ב-29 נובמבר? זה היום של הסחנה. יאללה, אייל, שאבתי 30 ליטר דלק מהג'יפ של הבוסית שלך למנגל, גנבתי לבננה. יאללה, בוא נזוז. תקשיבי, אנחנו לא זזים לשום מקום. אני אמרתי לך שכל שקל שאני חוסך הולך לטיול בת מצווה של שקדי. אייל, הסחנה זה מסורת משפחתית. אנחנו נשבענו על הקבר של אמא ז"ל. גבי, אמא לא מתה. מה? אז בהלוויה של מי היינו? אורה נמיר. טוב, זה לא חשוב עכשיו. לילי, אפשר בבקשה שתעשי לי אמבטיה קינוע? אני כבר באה. תקשיבי, מה את עושה? זה דלק. אם את לא עפה עכשיו, יפטרו אותי. לכי מפה. אתה תמצא כסף ואתה תיקח אותי לסחנה. פעם אחת בחיים שלך תהיה אח גדול. מסורת לא שוברים. או שתיקח אותי לסחנה. או שמה? או שמישהו ימות. באמת? מי? אתה. אני ארוג אותך! וואו! לילי, הכל בסדר שם? אני כבר באה. פשוט הייתה פה סתומה. רגע, איך אומרים זה? סתימה או סתומה? אבא מטפלת, סדרה חדשה. עכשיו חינם ב-YES VOD Kids, ספריית דיניק.